ואנחנו יוצאים לדרך. והנושא של המפגש שלנו היום הוא המוח בתנועה, שאנחנו בעצם רוצים לנסות ולהבין מהם המנגנונים המוחיים שמסבירים למה כשאנחנו עושים פעילות גופנית, זה עושה לנו כל כך טוב מבחינה בריאותית, ומאחר שאני חוקרת מוח, אז אני פחות אדבר על ההיבט הגופני של העניין הזה, ויותר על למה זה כל כך תומך בבריאות המוחית שלנו, ובהתאם גם תומך בבריאות הפסיכולוגית שלנו, משפר מצב רוח, משפר זיכרון, קשב וכולי. וזה זמן טוב, כי עם זה שלאט לאט הסגר הולך ומשתחרר, אז אפשר לאט לאט גם לחזור לשגרות של פעילות גופנית. ואני מקווה שככה בסוף ההרצאה זה ייתן לכם את המוטיבציה, אם יש פה אנשים שבגלל הקורונה הפסיקו, אז הרבה פעמים אחרי הפסקה קשה לחזור. אז אני מקווה שההרצאה הזאת ככה תיתן לכם את הפוש והמוטיבציה. ובטח מי שלא עוסק בפעילות גופנית על בסיס קבוע, אז אני מקווה שההרצאה הזאת תיתן לכם את המוטיבציה להתחיל. אבל לפני שנתחיל בעניין עצמו, אני רוצה לספר לכם סיפור אישי עליי. אני כילדה, הייתי ילדה מאוד מאוד פעילה מבחינה גופנית. בערך בגיל 12 התחלתי לרכב על סוסים. אני גדלתי בראשון לציון, והיינו שוחים שם בקאנטרי, וליד הקאנטרי הייתה חוות סוסים. ובגיל 12 אני תמיד גם אהבתי בעלי חיים, ובגיל 12 אמרתי לאמא שלי, אמא, אני רוצה לרכב על סוסים. אז היא לקחה אותי שם לחווה, והיא רשמה אותי לחוג, ואני ככה ממש התאהבתי בכל העניין הזה, ומהר מאוד, מעבר לזה שהייתי באה לשם לשורי רכיבה, הייתי מגיעה לשם כל יום אחרי צהריים בשביל לטפל בסוסים ולנקות אותם, ובאיזשהו שלב גם התחלתי להדריך, ולכן הייתי מאוד מאוד פעילה, הייתי כמעט, זאת אומרת, חוץ מהשעות שהייתי בבית ספר והייתי לומדת, הייתי בבית ספר, חוזרת הביתה, מכינה מהר מהר שיעורים, לוקחת את האוטובוס של 3:20 לחווה, ומ-4 אחרי צהריים עד 9 בלילה הייתי בחווה. אז הייתי מאוד פעילה, הייתי כל היום על הרגליים ומסתובבת וכולי, וזה המשיך ככה פחות או יותר עד הצבא, עד שהייתי בת 18. אחרי הצבא חזרתי שוב פעם לתחום הרכיבה, נסעתי לאנגליה לכמה חודשים, עשיתי שם קורס מדריכים, וחזרתי לארץ, ואז עד גיל 28 בעצם עבדתי כמדריכת רכיבה, וגם אז באמת הייתי כמעט כל היום על הרגליים, מסתובבת, פעילה, כל הזמן בתנועה. ואז בגיל 28 החלטתי שצריך להתקדם בחיים, והלכתי ללמוד, וכמו שקורה הרבה פעמים כשהולכים ללמוד, לפחות באוניברסיטה, עברתי מ-100 ל-0 מבחינת פעילות גופנית, וממצב שבו כמעט כל היום הייתי מסתובבת ועל הרגליים, עברתי למצב שבו כמעט כל היום אני יושבת בכיסא, בין אם זה בכיתה, מקשיבה להרצאות, ובין אם זה אחרי זה בבית, יושבת מול המחשב ומסכמת מאמרים ולומדת ומשננת וכולי. והדבר הזה המשיך לאורך כל שנות הלימודים שלי, שמאחר שעשיתי דוקטורט, אז אתם מבינים שלמדתי הרבה מאוד שנים, אז ככה, לפחות 8 שנים הייתי במצב שכמעט לא זזתי, והדבר הזה השפיע עליי בצורה מאוד מאוד לא טובה, למרות שלקח לי הרבה שנים להבין את זה, קודם כל השפיע עליי מבחינה גופנית, כי התחלתי, מה שנקרא, לגדול לרוחב. אני בנוסף לזה שאני מאוד אוהבת לזוז ולהיות בתנועה, אני גם נורא נורא אוהבת לאכול, זה שני הדברים שאני חייבת בחיים, זה לזוז ולאכול, וכשאני עושה את שניהם ביחד אז הכל בסדר, אבל ברגע שאתה מפסיק לזוז ואתה רק אוכל, אז מן הסתם אתה הולך ותופח. אז גם בשנות האוניברסיטה מאוד מאוד עליתי במשקל, אבל מעבר לעניין הזה של עלייה במשקל, זה גם השפיע עליי מאוד מאוד לא טוב מבחינת מצב רוח ותפקוד קוגנטיבי. ואני רק אגיד לכם שדוקטורט זה מסלול שהוא מאוד מאוד קשה. בדוקטורט אתה צריך להשקיע המון המון שעות, יש שם הרבה סטרס והרבה דאגה, אתה יודע איך אתה מתחיל, אתה אף פעם לא יודע מתי זה יסתיים. ומעבר לזה שהפסקתי לזוז כשלמדתי, אז גם היה לי מאוד מאוד קשה במהלך הדוקטורט, קשה מבחינה רגשית ופסיכולוגית, זה היה כמה שנים מאוד מאוד מאתגרות בחיים שלי, ואמרתי לכם שאני אוהבת לאכול, והאוכל הפך להיות איזשהו סוג של נחמה,
אז הייתי מגיעה לאוניברסיטה, זאת אומרת, הייתי מגיעה לאוניברסיטה בבוקר, עולה לקומה השלישית, אני למדתי באוניברסיטת תל אביב, עולה לקומה השלישית של בניין שרת, ששם היו המעבדות שלנו, ושם הייתה גם מכונת החטיפים. והייתי מתחילה את הבוקר עם איזה פסק זמן, אחרי זה בצהריים, איזה ביסלי או איזה במבה, ואז בערב, שכבר הייתי עייפה ולא היה לי כוח, אז עוד איזה חטיף פה, חטיף שם. ומהר מאוד הדבר הזה כמובן הפך להרגל. ואז אני זוכרת ככה, הדוקטורט המשיך והמשיך והמשיך, ואני הלכתי וגדלתי, והפכתי גם לבן אדם לא כל כך נעים ולא כל כך נחמד, כי הייתי עצבנית כל הזמן, והייתי הרבה פעמים מצב רוח לא טוב וכו'. ובאיזשהו שלב זה נגמר, הגעתי לסוף הדוקטורט, לפחות לקטע שבו סיימתי את כל הניסויים שלי, והיו לי תוצאות, וזה רגע מאוד מאוד משמח בחייו של סטודנט לדוקטורט. ואז הייתי צריכה לשבת ולהתחיל לכתוב את התזה עצמה, שזה גם כן, זה כבר הסוף, אבל שלב לא פשוט. ואני זוכרת שהיה איזשהו יום שקמתי בבוקר, וניגשתי לחדר אמבטיה, וככה עמדתי מול הראי והסתכלתי על עצמי, ולא כל כך זיהיתי את הבחורה הזאת שהסתכלה עליי בחזרה מהמראה, ואני ככה שאלתי את עצמי, איך הפכתי מבן אדם שכל הזמן זז וכל הזמן על הרגליים, לבן אדם שכל הזמן יושב על הכיסא ולא עושה כלום, ויחד עם זה איך הפכתי לבן אדם שהוא בדרך כלל נעים ונחמד ואופטימי, לבן אדם שהוא כל הזמן מצוברח ואין לו כוח לכלום ואין לו מוטיבציה, הוא לא כך נעים לכל האנשים שצריכים לחיות איתו. ואז ככה, נדלקה לי נורה גדולה מעל הראש, ואמרתי, הגיע הזמן לחזור לפעילות גופנית, לחזור לרכב, זאת לא הייתה אופציה, מכל מיני סיבות. אמרתי, אוקיי, מה הדבר הכי פשוט, מהיר שאפשר לעשות? אמרתי, אני אנסה לרוץ. אז הלכתי וקניתי נעלי ריצה, אני לפני זה מעולם לא רצתי בחיים שלי. הלכתי וקניתי נעלי ריצה, והתחלתי לרוץ, ובחצי שנה הראשונה סבלתי מכל רגע. הייתי יוצאת בבוקר, רצה, חוזרת הביתה, בן זוג שלי היה שואל אותי איך היה, הייתי אומרת לו, היום ונורא, סבל צרוף. יומיים אחרי זה שוב פעם הייתי יוצאת לריצה, חוזרת, שואל אותי איך היה, היום ונורא, עונש, עינוי, אני לא יודעת למה אנשים עושים את זה לעצמם, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ופתאום, אני לא יודעת איך, אבל פתאום אחרי חצי שנה, חזרתי יום אחד הביתה מהריצה, הוא שאל אותי איך היה, ואמרתי לו, אתה יודע, היום נהניתי. ואז ככה נפתח שם איזשהו מחסום, והיום הריצה היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, בשנתיים האחרונות הוספתי גם שחייה, כדי לגוון קצת. והיה לי מאוד מאוד ברור, באותו שלב, כשהתחלתי לרוץ והתחלתי לכתוב את הדוקטורט, שבימים שבהם בבוקר אני יוצאת לריצה, ואני חוזרת אחרי זה, ואני יושבת מול המחשב, הרבה יותר קל לי לכתוב, הרבה יותר קל לי לחשוב, הרבה יותר קל לי להתרכז. לעומת ימים שבהם אני לא עושה אימוני ריצה, ואז אני ככה יושבת מול המחשב, ואני אומרת, טוב, את צריכה לכתוב, את צריכה לכתוב, את צריכה לכתוב, ופשוט שום דבר לא יוצא. וזהו, וכמו שאמרתי, בשבילי, החזרה לתנועה והחזרה לפעילות הגופנית, זה ממש היה אירוע משנה חיים בכל המובנים, גם ברמה הגופנית והבריאותית, גם ברמה הנפשית, גם ברמה הקוגניטיבית. וכמו שאמרתי, היום באמת הספורט הוא חלק בלתי נפרד משגרת היום-יום שלי, כשזה ברור לי שבלי זה אני מגיעה למקומות לא טובים, ולצערי, אני גם הפכתי לבן אדם כזה שהוא נורא מעצבן, כי כל מי שמדבר איתו, קודם כל מקבל הרצאות על המוח, בין אם הוא רוצה לשמוע ובין אם לא, אי אפשר להימנע מזה, וגם מקבל הרצאות, אני בדרך כלל איכשהו מצליחה להגיע לנושא של פעילות גופנית, והפכתי להיות מהמטיפנים האלה שאומרים לכולם, למה נורא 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 חשוב לעשות ספורט, ומי שלא עושה ספורט זה לא בסדר, אז הנה עכשיו יש לי הזדמנות לעשות את זה בהסכמה, כי אתם באתם לפה לשמוע את זה, אז אני מרגישה טוב עם עצמי. זהו, אז זה הסיפור שלי, וככה, אני בטוחה שגם לכם יש סיפורים דומים, אני לא הבן אדם היחיד, אני שומעת סיפורים של המון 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 אנשים שאומרים שהספורט בשבילם באמת הפך להיות משהו שמציל אותם, מחזיק אותם, ולא בכדי, עכשיו שהיה את המשבר קורונה ואסור היה לצאת מהבית, אם הייתם נכנסים לפייסבוק, הייתם רואים את כל הרצים והשחיינים וכולי, כל היום מה שהם היו מתלוננים, זה למה לא נותנים לנו לצאת לעשות ספורט, אנחנו חייבים את זה בשביל הנפש, חייבים את זה בשביל הבריאות שלנו, דווקא בזמן כזה שהוא כל כך
מלחיץ ומאתגר ומלא מלא אי ודאות, אז כאילו לוקחים לנו את הדבר היחיד שמחזיק אותנו פחות או יותר שפויים. ואני מאוד מאוד הזדהיתי עם זה, וכאמור אני שמחה שעכשיו אנחנו יכולים לחזור לשגרה שלנו. שואלים אותי מה גרם לי להתמיד באותה חצי שנה של סבל, אז אני בדרך כלל בן אדם שלוקח לו המון המון זמן להחליט לעשות משהו, אבל מרגע שהוא מחליט לעשות משהו, הוא עושה אותו עד הסוף. אז אני אמרתי לעצמי, אם אני מחליטה שאני עכשיו רצה 3-4 פעמים בשבוע, אני אעשה את זה גם אם אני סובלת. והאמת שגם הבן זוג שלי, באותו זמן גם הוא התחיל להתאמן ולרוץ, וגם היה לי קצת נעים, כי ראיתי שהוא הולך ו... גם הולך ויורד במשקל, וגם נהיה כזה יותר בריא ויותר שמח בזה, ואמרתי מה, הוא יתקדם קדימה ואני אשאר אחורה, אז ככה, זה שעשינו את זה ביחד זה מאוד מאוד עזר לי. וגם היום דרך אגב, אני בדרך כלל לא רצה לבד, אני רצה עם חברות, אני בקבוצת ריצה, חלק מהחברות שלי נמצאות פה ומקשיבות לי עכשיו. והקטע החברתי מאוד מאוד עוזר, גם כשקשה לקום בבוקר ולא מתחשק וכולי, התחייבת לקום בבוקר להיפגש עם החברות לריצה, אתה עושה את זה. זאת איזושהי אסטרטגיה שיכולה לעזור לכם. אז לפני שאנחנו ככה נכנסים לקטע היותר מדעי מחקרי, אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות שיעזרו לנו להבין ככה איפה כל אחד פה נמצא מבחינת השגרה הגופנית שלו. אז אני תכף יקפיץ את השאלות האלה, אתם תראו אותן ואתם יכולים לענות עליהן, זה אנונימי, בסדר? אני לא רואים את השמות שלכם, אז תענו בכנות. ואנחנו נבדוק מה מצבנו. אז השאלה הראשונה היא איזשהו ניסיון שלי לבדוק כמה בממוצע אתם חושבים שאתם יושבים כל יום. בסדר? במצטבר, אני לא מחשיבה פה את שעות הלילה כמובן, אלא בשעות העירות, כמה שעות אתם מעריכים שאתם מבלים בישיבה. שירלי, אני רואה שאת מרימה את היד. את רוצה לשאול משהו, להגיד משהו? לא. אוקיי, אתן לכם עוד איזה 3-4 שניות למתלבטים. כן. מה? אוקיי, אז אני סוגרת את השאלה, ואני אראה לכם את התוצאות. התוצאות אומרות שכ-28% מהאנשים שענו, משהו כמו קצת פחות משליש, יושבים 4-5 שעות ביום, עוד שליש יושבים 6-7 שעות ביום, ועוד קצת יותר משליש, אנשים שיושבים 8-9 שעות או יותר מ-9 שעות, ורק 9% מהאנשים שפה יושבים יחסית מעט, שעתיים עד 3. תכף נבין מה המשמעויות של זה. אוקיי, שאלה הבאה. יש לנו 3 שאלות. אוקיי, זו שאלה השנייה. בודקת את רמות הפעילות הגופנית, ופה אני אשמח אם תנסו להעריך שוב פעם, זה הערכה גסה, זה לא חייב להיות מדויק על הדקה, אבל איזושהי הערכה גסה, כמה שעות בשבוע ממוצע, בזמנים רגילים, לא בזמני מגפה עולמית, בזמנים רגילים, כמה שעות בשבוע אתם עושים פעילות גופנית במצטבר. בסדר? מכל סוג שהוא, ריצה, שחייה, הליכה, משקולות, פילאטיס, יוגה, מה שזה לא יהיה. חבל אופניים כמובן. אוקיי, אני סוגרת את השאלה.
מה שהתוצאות מראות לנו, זה שרוב האנשים פה יש להם איזושהי שגרה של פעילות גופנית, וזה מאוד מאוד משמח אותי, כי אני רואה שרק 2%, או בן אדם אחד, או מישהי, מישהו או מישהי כתבו שהם לא עושים פעילות גופנית בכלל, באופן יזום, אבל כל השאר, יש להם איזשהו אלמנט של פעילות גופנית, החל משעה עד שעתיים בשבוע, ועד המשוגעים והמשוגעות שעושים יותר משמונה שעות בשבוע. לא, אתם לא משוגעים ומשוגעות, אתם בסדר גמור, גם אני שייכת לקבוצה הזאת. אז קודם כל, זה מאוד משמח אותי, ואני מעודדת אתכם להמשיך. והשאלה האחרונה היא שאלה עדכנית, שוב סתם ככה מתוך סקרנות שלי, עד כמה בתקופת הקורונה השתנתה שגרת הפעילות הגופנית שלכם? אם בכלל. אוקיי, אני זוכרת את השאלה. ומה שאנחנו רואים זה שעבור בערך חצי מהאנשים פה בזמן הקורונה, רמות הפעילות הגופנית ירדו. יש פה כמעט שליש מהאנשים שרמות הפעילות הגופנית שלהם עלו, שאני מניחה שאולי אנשים שהתפנה להם קצת יותר זמן כי הם עבדו מהבית, או שניצלו את ההזדמנות להצטרף לכל מיני אימונים בזום. עבור כרבע מהאנשים, הרמות של הפעילות הגופנית לא השתנו. אני דרך אגב שייכת, התחלתי בקבוצה של הירדו, כי בשבועיים הראשונים של כל הסגר, אני חושבת שהייתי כל כך בהלם ממה שקורה, שלא הצלחתי להביא את עצמי לזוז, ואחרי שבועיים ההלם עבר, ואז התחלתי להרגיש את הנזקים שלא לעשות פעילות גופנית, והכנסתי את עצמי שוב פעם חזרה ל... משטר פעילות. סתם אנקדוטה, אני נסעתי, ממש בתחילת מרץ, נסעתי לפריז לרוץ שם חצי מרתון, והחצי מרתון התבטל בגלל הקורונה, וכשחזרתי משם, חזרתי ישר לבידוד, ואז הסגר התחיל, אז גם כן עברתי ממצב שהייתי בכושר C בשביל לרוץ 21 קילומטר, למצב שלא לעשות כלום, אבל הפעם הצלחתי לחלץ קצת מבקלות ולחזור לפעילות. אוקיי. אז בעצם השאלות ששאלתי אתכם זה שאלות שמשקפות במובן מסוים את מה שקורה לנו היום בעולם המודרני מבחינת תנועה ופעילות. ואני חושבת שלא עבור כל האנשים, אבל עבור הרבה מהאנשים, גם אנשים שכן עושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, הגוף שלנו קצת נשכח, אוקיי? באיזה מובן הגוף שלנו נשכח? הוא נשכח במובן שאנחנו, שוב פעם, בגלל האופן שבו אנחנו חיים את החיים שלנו, בסוג העבודות שבהם אנחנו עובדים, אנחנו עברנו ליצורים יושבניים. האקדמיה ללשון העברית פרסמה את המילה הזאת, יושבני, להיות יושבני זה לשבת המון המון שעות בכיסא בלי לזוז, זה התרגום בעברית של המילה באנגלית sedentary, ואנחנו רואים את זה בכל הגילאים. Okay, החל מילדים שמרגע שהם נכנסים לכיתה א', הם מבלים כמעט את כל השעות שהם בבית ספר בישיבה, דרך סטודנטים באקדמיה, שרוב היום באוניברסיטה הם יושבים, וגם אנחנו כאנשים בוגרים, כשאנחנו יוצאים לשוק העבודה, רוב העבודות שלנו היום הן עבודות שנעשות במשרד, ואנחנו יושבים, ולא רק, אנחנו לא רק יושבים, אנחנו גם יושבים שעות ארוכות ברצף, ככה שגם אם אנחנו כן מהאנשים האלה שעושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, נגיד שקמתי בבוקר לרוץ או לשחות והכל בסדר, עשיתי פעילות גופנית, הכל נפלא, אני מגיעה למשרד בשמונה, ואז משמונה עד ארבע או חמש או שש, אני כמעט כל הזמן יושבת, למעט שאני מדי פעם קמה להכין לי איזה כוס קפה, או ללכת לברבייה, או ללכת לשירותים או משהו כזה. והדבר הזה יש לו משמעויות, אנחנו נדבר על המשמעויות האלה תוך כדי ההרצאה, וצריך לקחת את זה בחשבון,
ואני דרך אגב, והרבה פעמים חושבת שאנחנו לא לגמרי מבינים עד כמה אנחנו לא זזים, ואני בשנה שעברה אתגרתי את הסטודנטים שלי, כשלימדתי אותם על פעילות גופנית ומוח, אתגרתי אותם לנהל יומן, אמרתי להם, קחו איזושהי מחברת, ובמשך שבוע תתעדו את כמות השעות שאתם יושבים, והם היו בהלם טוטלי, כי רובם היו בטוחים שהם אנשים נורא פעילים ועושים ספורט וזה וזה וזה, ניהלו יומן כזה במשך שבוע, והיו שם חבר'ה שאמרו לי, תקשיבי, אנחנו יושבים לפעמים 12, 13, 14 שעות ביום על הישבן, וזה מדהים, אוקיי? אז גם לכם, אני נותנת את התרגיל הזה, תנסו לנהל איזשהו מעקב, אתם תראו שהתוצאות יכולות להפתיע. עכשיו, מה בעייתי בזה שאנחנו כל הזמן יושבים? אני אראה לכם בדיוק מה בעייתי. אז קודם כל, ברמה הגופנית, אנחנו יודעים, אני בטח לא מחדשת לכם, שאנחנו בעולם המערבי סובלים ממה שנקרא מגפת השמנה, ואנשים היום שחיים בחברות שפע, ושאין להם בעיה להשיג מזון, המקרר תמיד מלא, ואם חסר משהו אז פשוט צריך לקפוץ למכולת ולקנות, אז אנחנו כשאנחנו חיים בחברת שפע ומוקפים באוכל, אנחנו מתחילים להשמין, שוב פעם, בממוצע, כן? לא כולנו, אנחנו מתחילים להשמין, אנחנו נוהגים להגיד, כן, זה האמריקאים השמנים האלה, או הבריטים השמנים האלה, אבל גם בישראל המצב הוא לא כל כך טוב, ובשנים האחרונות יוצאים המון המון דוחות ומחקרים שמראים שגם ילדים וגם אנשים מבוגרים פה בארץ סובלים מהשמנה, והדבר הזה כמובן מעלה את הסיכון לפתח הרבה מאוד מחלות שקשורות לתפקוד הלב, כלי דם, כן, התקפי לב, שבת, סכרת, כל הדברים הלא נעימים האלה. אבל בראייה שלי, זאת כמובן בעיה. מה שאותי יותר נוטריד כחוקרת חומה, זה הבעיות מהסוג הזה, שאנחנו מגלים שבשנים האחרונות, במקביל לזה שרמות הפעילות הגופנית שלנו הולכות ויורדות, הבריאות הנפשית שלנו גם כן הולכת ויורדת, ואני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש הרבה מאוד מחקרים וסקרים שמראים שבאמת בשנים האחרונות, שוב, בודקים את זה בעיקר בעולם המערבי, אבל בשנים האחרונות יש עלייה משמעותית בשיעור האנשים שהם מאובחנים כסובלים מדיכאון, יש עלייה משמעותית בשיעור האנשים שמאובחנים כסובלים מחרדות. עכשיו צריך כמובן להיזהר מלהסיק פה ישר קשר ישיר, כן? צריך מחקרים טובים בשביל להראות שדווקא בגלל שאנחנו לא עושים פעילות גופנית, הדברים האלה עולים, אבל אני... מההיכרות שלי עם פעילות גופנית, גם ברמה האישית וגם ברמה המחקרית, אני בטוחה שיש קשר, ואני בטוחה שחלק מהסיבה שבאמת בעולם המערבי אנחנו רואים איזושהי רווחה נפשית שהולכת ויורדת, ובאמת אנשים שמדווחים על יותר דיכאון וסטרס וחרדה, חלק גדול מהדבר הזה זה העובדה שאנחנו מזניחים את הגוף שלנו ואנחנו לא מזיזים אותו מספיק, ואנחנו לא מכניסים את הפעילות הגופנית כמשהו שאנחנו מבינים שהוא חשוב לנפש ולמוח. ולא איזה צ'ופר שאנחנו עושים רק אם יש לנו זמן, אוקיי? אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, מה שאני לא הכנסתי פה, אנחנו נדבר על זה קצת, גם כל הנושא של מחלות ניווניות של המוח, מחלות כמו אלצהיימר ופרקינסון וכולי, אלא גם מחלות שיש להן הרבה פעמים קשר לרמות לא מספיק גבוהות של פעילות גופנית, ואני אתייחס לזה, אוקיי? זה משהו שממש ממש חשוב להבין, פעילות גופנית זה לא רק לגוף, וגם לנפש, לנפש ולמוח, אולי בעיקר לנפש ולמוח, אתם יודעים? אני ארשה לעצמי להגיד את זה. אז הנה המוח שלנו, בסדר? ככה נראה מוח אנושי. כשאנחנו מסתכלים עליו מבחוץ, אנחנו כמובן רואים את בעיקר את מה שנקרא קליפת המוח, החלקים החיצוניים, המקומתים האלה. אבל אם אנחנו ככה קצת נצלול לעומק של המוח, ואני אגיד את זה רק בכמה מילים, כי זה יהיה חשוב לנו להמשך, כשאנחנו מסתכלים על המוח, אנחנו בעצם מסתכלים על איזושהי רשת של תקשורת שמורכבת ממיליארדים של תאים שנקראים נוירונים, תאי עצב או תאי מוח, והנוירונים האלה יש ביניהם מה שנקרא סינפסות, שהסינפסות אלה בעצם המקומות שבהם עוברים מסרים חשמליים מתא אחד לתא אחר. אוקיי? ולכן אני אומרת שהמוח הוא בעצם רשת של תקשורת שמורכבת ממיליארדים של תאים שכל הזמן מעבירים ביניהם מסרים, ואנחנו ננסה להבין מה קורה לרשת התקשורת הזאת, מה קורה למוח שלנו כשאנחנו עושים פעילות גופנית. אני אדבר גם על אפקטים לטווח קצר, זאת אומרת, עכשיו אני רצה, או עכשיו אני שוחה, או עכשיו אני עושה יוגה, מה קורה לי בתוך המוח, אבל גם אני אדבר על השפעות לטווח ארוך,
אם אני בן אדם שמקפיד על לעשות פעילות גופנית על בסיס קבוע, איזה תועלות יוצאות לי מזה? מה זה נותן לי בטווח הארוך? עכשיו, אני חייבת להגיד שכל הנושא הזה של ההבנה של החשיבות של פעילות גופנית, ובאופן כללי ההבנה של החשיבות של תנועה וגוף לבריאות מוחית, בעולם המחקרי היא הבנה די חדשה. אני חושבת שכבר דיברתי על זה באחת ההרצאות שנתתי לכם לפני כמה שבועות, שאם הייתם שואלים פעם חוקרי מוח, איך הם מתארים את הקשר בין המוח לגוף, אז הם היו מראים לכם תרשים כזה ואומרים, יש לנו את המוח שהוא שולט על הכל, מפקד על כל הגוף, מנהל את כל הגוף, מקבל החלטות, חושב, לומד, רוכש ידע, ואת כל התהליכים הגופניים הוא בעצם מנהל, כשהגוף לא יכול להשפיע בחזרה על המוח. הגוף הוא מין סוג של משהו פסיפי כזה, שעושה מה שהמוח אומר לו, ולא מעבר לזה. והיום התפיסה הזאת השתנתה 180 מעלות, כי אם תשאלו היום חוקרי מוח, איך אתם מתארים את הקשר בין המוח לגוף, אתם תקבלו משהו בסגנון הזה, כי היום ברור לנו שיש קשרים דו-כיווניים בין המוח לגוף, וכשם שהמוח משפיע על הגוף, הגוף משפיע בחזרה על המוח בדרכים מאוד משמעותיות. אנחנו מבינים היום שאם אנחנו רוצים באמת להבין את המוח האנושי ואת הפסיכולוגיה האנושית, אנחנו לא יכולים להסתכל על אנשים מהצוואר ומעלה. אנחנו צריכים לזכור שהמוח הזה והראש הזה מחובר לגוף, ואנחנו כל החיים שלנו חיים בתוך הגוף הזה, מזיזים אותו, חווים איתו חוויות, קולטים דרכו את העולם, ואם אנחנו לא נבין בדיוק את הקשרים האלה שבין המוח לגוף, ואת הצורך המאוד טבעי שלנו לזוז ולהיות בתנועה, אנחנו לעולם לא נבין באמת מה זה מוח אנושי ומה זה, מה זה פסיכולוגיה אנושית, אז צריך להתייחס לבן אדם כמשהו הוליסטי, כן? לא רק מוח שנמצא בתוך קופסה, אלא מוח שמחובר לגוף, ושכל הזמן יש שם קשרים דו-כיווניים ותקשורת שעוברת מצד לצד. וגם את זה אני חושבת שאמרתי לפני כמה שבועות, שאנחנו גם מבינים, דווקא בגלל הקשרים האלה בין המוח לגוף, שיש לנו סוג של השילוש הקדוש של מוח, גוף ותודעה. עכשיו, אתם יכולים להחליף את המילה תודעה במילה נפש, או פסיכולוגיה, או העולם הפנימי, בסדר? לזה אני מתכוונת שאני אומרת תודעה. אנחנו מבינים היום שהמוח והגוף והתודעה, זה שלושה דברים שמחוברים, והם כל הזמן משפיעים אחד על השני, ואנחנו, כשאנחנו עובדים על הגוף שלנו, אנחנו בעצם עובדים גם על המוח ועל התודעה, אוקיי? אז זה משהו שברמה הבריאותית, וגם מהמקום של איך אנחנו עוזרים לאנשים, למשל, להיות ברווחה נפשית, לטפח את התודעה שלהם, לחזק את העולם הפסיכולוגי שלהם, הגוף הוא כלי מצוין לעשות את זה, ובסוף אני קצת אתייחס לנושא הזה של טיפולים דרך הגוף, טיפולים פסיכולוגיים דרך הגוף. עכשיו, ככה רק בשביל לסבר את העין, בשנים האחרונות, נגיד 20-30 שנה, באמת יצאה כמות אדירה של מחקרים שמנסים באמת להבין את הקשר הזה בין ספורט ותנועה לבריאות מוחית, הרבה פעמים בהקשר של כל מיני מחלות והפרעות פסיכולוגיות. אז הרבה מאוד מחקרים לגבי הנושא של דימנציה, בעיקר בהקשר של אלצהיימר, שמנסים להבין למה באמת, ואת זה אנחנו יודעים, כן? למה באמת כשאנשים עושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, זה משמש כאיזשהו סוג של הגנה מפני הסכנה לפתח אלצהיימר. זה לא ביטוח של 100%, זה לא שכל מי שעושה ספורט לא יהיה לו אלצהיימר, אבל בהחלט הסיכון שהמחלה תתפרץ יורד משמעותית, אני אדבר על זה קצת. אמרנו כל העולם הפסיכולוגי שלנו, אז למשל המון המון מחקרים שמראים שלפעילות גופנית יש השפעה נפלאה על כל מיני הפרעות חרדה, סטרס ולחץ. הנושא של דיכאון, דיכאון היא כנראה המחלה שנחקרה הכי הרבה בהקשר של פעילות גופנית, ושוב פעם, הספרות היום היא מאוד מאוד משכנעת, והיא מראה שאחד הדברים הכי טובים שאפשר לעשות נגד דיכאון, זה לזוז ולעשות ספורט, וגם אם כבר יש לך דיכאון, שאתה מכניס את האלמנט הזה של הפעילות הגופנית לתוך החיים שלך, זה הרבה פעמים מאוד מאוד משפר את המצב, ובמקרים מסוימים יש אפילו אנשים שהפעילות הגופנית ממש הצליחה להוציא אותם מתוך הדיכאון, בסדר? וגם אנחנו נבין למה זה קורה. הזכרתי קודם פרקינסון, אז גם פרקינסון, אנחנו יודעים שאנשים שנמצאים בכושר גופני ועושים ספורט, הסיכון שלהם לפתח פרקינסון יורד,
ושוב פעם, גם אם יש לך כבר פרקינסון, מחלה שגם מקשה לך מבחינה מוטורית, אבל אם כבר יש לך פרקינסון ואתה בכל זאת מקפיד על איזושהי שגרה של פעילות גופנית, שוב, במגבלות מה שאפשר, זה יכול מאוד מאוד לעזור. וכל העולם של הפרעות קשב וריכוז, שגם שם אנחנו יודעים שעבור חלק די נכבד מהאנשים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, התנועה והספורט מאוד מרגיעים אותם, מאוד עוזרים להם להתרכז, ויש פה איזשהו פרדוקס מאוד משמעותי. הזכרתי קודם ילדים שיושבים בבית ספר, ואני אפתח פה סוגריים ואני אסגור אותם. כשאנחנו לוקחים ילדים ואנחנו מושיבים אותם על הטוסיק במשך 45 דקות ומצפים מהם ללמוד, אנחנו הולכים נגד מה שהמוח שלהם צריך. בדרך כלל זה לא רלוונטי רק לילדים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, זה רלוונטי לכל ילד באשר הוא, וגם לנו כמבוגרים. אנחנו לומדים הרבה יותר טוב כשאנחנו בתנועה. בעצם העובדה שבבית ספר יש, כאילו, בבית ספר יש כל היום יושבים, ומתי זזים? זזים רק בשיעורי ספורט. אז אנחנו כאילו משדרים לילדים את המסר שספורט ותנועה זה מין משהו שהוא נפרד ומנותק, ויש לזה שיעור מיוחד, וכל שאר הזמן, כאילו, לא צריך לזוז. בסדר? שזה משהו מאוד מטופש, אם אתם שואלים אותי. אני טיפה מתחיל להשתנות, אולי גם על זה אני אגיד כמה מילים אחר כך. אז בואו נבין באמת מה קורה ככה בתוך המוח שלנו כשאנחנו עושים ספורט, ואני חילקתי את זה לכל מיני רמות של השפעות, ואנחנו נתחיל עם הרמה הכימית, אוקיי? אז אנחנו נבין איזה חומרים משתחררים אצלנו בתוך המוח, כשאנחנו עוסקים בפעילות גופנית, ופה אנחנו מדברים על השפעות שהן יחסית קצרות טווח. זאת אומרת, כשאני עכשיו עושה ספורט, כשאני עכשיו רצה או שוחה או עושה יוגה, מה קורה אצלי במוח בזמן הפעילות עצמה? למרות שנראה שגם יש לזה כמובן השפעות לטווח רחוק, אז יהיו פה שמות של חומרים, לדעתי את רובם אתם תכירו, אבל אני אסביר לכם עכשיו ככה בדיוק מה הם עושים. אז אנחנו נתחיל עם סרוטונין. הרבה אנשים מכירים את הסרוטונין בהקשר של מצב רוח. Okay, סרוטונין זה איזשהו חומר כימי שמשתחרר אצלנו במוח באופן קבוע, לא רק שאנחנו עושים ספורט, אלא באופן קבוע יש לנו במוח סרוטונין. וסרוטונין, אחד האפקטים הכי חשובים שלו במוח, זה להיות מה שנקרא מייצב מצב רוח. Okay, מה זאת אומרת מייצב מצב רוח? זאת אומרת שסרוטונין עוזר לנו להימנע מתנודות מאוד קיצוניות במצב הרוח, גם כלפי מעלה, אבל גם כלפי מטה, אוקיי? אז הוא מאפשר לנו להיות באיזשהו טווח תקין של רגשות, אבל בלי להשתולל, אוקיי? עכשיו רק שואלים אותי, אז אני אגיד, אני מדברת כרגע על ההשפעות באופן כללי של פעילות גופנית מכל הסוגים, אוקיי? אם כי חשוב לי להגיד שרוב המחקרים היום בהקשר של ספורט הם מחקרים על פעילות אירובית. אוקיי? אני אגיד בסוף כמה מילים על פעילות שהיא לא אירובית, אבל רוב הדברים שאני מספרת לכם עכשיו, דברים שנחקרו בקשה של פעילות אירובית, שזה בדרך כלל הליכה, ריצה, שחייה, רכיבה על אופניים, כל דבר שיש בו איזשהו אלמנט של סיבולת לב ריאה, עלה של דופק וכו'. אז אמרנו סרוטונין מייצב מצב רוח, עוזר לנו להימנע מלעוף למעלה וגם ליפול למטה עם המצב רוח שלנו, ומסתבר שכשאנחנו עושים פעילות גופנית, המוח שלנו משחרר סרוטונין, וזה יכול להסביר למה הרבה פעמים כשאנשים עושים פעילות גופנית, באמת הם מדווחים על זה שהמצב רוח שלהם משתפר, שיותר קל להם לווסת רגשות, אוקיי? הם פחות קיצוניים מבחינה רגשית, וזה קצת מתחיל להסביר לנו למה הפעילות גופנית כל כך עוזרת בדיכאון, כי אנחנו יודעים היום שאחת התופעות המוחיות אצל אנשים שסבלים מדיכאון, זה ירידה ברמות של סרוטונין. ולמעשה היום רוב התרופות, הרוב המכריע של התרופות נגד דיכאון, מה שהן עושות במוח זה להרים סרוטונין, וזה גם מה שעושה פעילות גופנית, ואז זה מאוד הגיוני שאם אתה עושה פעילות גופנית, יש לך איזושהי הגנה בפני דיכאון, ואם אתה כבר סובל מדיכאון, זה יכול להיות משהו שעוזר לך. אז זה סרוטונין. החומר השני, לדעתי גם אותו אתם מכירים, גם כן חומר כימי שמופרש אצלנו במוח על בסיס קבוע, נקרא דופמין. עכשיו, דופמין עושה במוח המון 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 דברים, חומר מאוד מאוד חשוב. הפתרון שלו זה שדופמין מעלה לנו רמות של מוטיבציה, בסדר? הוא נחשב לחומר שכשהוא משתחרר אצלנו במוח, הוא עוזר לנו לגייס את הכוחות לעשות כל מיני פרויקטים,
לממש כל מיני תוכניות שיש לנו, בסדר? אז הנושא של מוטיבציה. דופמין מאוד מאוד חשוב לקשב וריכוז, בגלל שהוא משתחרר במוח באזורים של ניהול קשב. אז יש לנו מוטיבציה, ויש לנו ניהול קשב, ודופמין הוא גם מה שנקרא אפר, הוא מעלה לנו את המצב רוח, בשונה מסרוטונין, שסרוטונין הוא יותר מייצב מצב רוח, רגע, אומרים לי שאני אשמע פחות טוב, תן לי רגע לבדוק משהו. רגע, אני... אוקיי, משכתי בעצם, אז אני אנסה לדבר קצת יותר חזק, אני מקווה שזה יעבוד. אז דיברנו על סרוטונין, דיברתי על דופמין, אמרתי שדופמין קשור, אמרנו למוטיבציה, ניהול קשב, וגם הוא אפר, זאת אומרת, הוא זורק את מצב הרוח שלנו כלפי מעלה, אז אמרתי סרוטונין הוא יותר מייצב מצב רוח, בסדר, עוזר לנו לא להשתגע למעלה ולמטה, דופמין מעלה אותנו, ואני אגיד עכשיו משהו שוב פעם, קצת פשטני, אבל דופמין הוא בעצם הקוקאין הטבעי של המוח. כשאנשים משתמשים בקוקאין, מה שקורה להם במוח זה שבעצם יש הפרשה של דופמין, אוקיי? וזה מסביר למה כשאנחנו, לא אנחנו, כן, אני לא משתמש, אני גבוה שגם אתם לא משתמשים, אבל כשאנשים משתמשים בקוקאין, המצב רוח שלהם עולה. תגידו לי רק איך מבחינת השמע, אם אתם שומעים אותי או לא? לא שומעים. אוקיי, אז אני עוצרת עוד שנייה, אני הולכת להביא את האוזניות, ואנחנו נראה אם זה ישפר את המצב. אוקיי, אז המשכתי את ההקלטה. אוקיי, אז היינו בדופמין, אמרתי לכם שדופמין זה מן הסוג הקוקאין הטבעי של המוח, אז הוא מעלה מצב רוח, וזה דרך אגב מסביר תופעה שאם יש פה אנשים בקהל שרצים, הם בטח יזהו אותה טוב, תופעה שנקראת runner's high, ה-high של הרצים, שזה מין מצב שאתה יוצא לריצה, בדרך כלל זה קורה בריצות ארוכות, שאתה רץ, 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 וככה איכשהו אמצע סוף הריצה, או כשאתה מסיים לרוץ, פתאום אתה נכנס להי מטורף, אתה במצב רוח מעולה, אתה אוהב את כל העולם, שום דבר לא מטריד אותך, ואתה ממש מרגיש כאילו שאתה חצי מסתול, זה בדיוק בגלל הדופמין הזה שמשתחרר שם ועושה לנו מצב רוח טוב. אז יש לנו את הסרוטונין, יש לנו דופמין, יש לנו משפחה שלמה של חומרים שנקראים אנדורפינים, שגם כן, נכון ששמעתם את השם הזה, אנדורפינים, אם דופמין הוא הקוקאין הטבעי של המוח, אז אנדורפינים זה ההרואין הטבעי של המוח, והרואין, מה שהוא יודע לעשות בצורה טובה, ובגלל זה כך הרבה אנשים משתמשים בו, או כך הרבה אנשים מתמכרים אליו, זה שהרואין יודע להרגיע ולעשות לך תחושה קדימה, כן? זה להיות מסתולים. והדבר הזה קורה באופן טבעי, כשאנחנו עושים פעילות גופנית, בגלל השחרור של האנדורפינים, וזה יכול להסביר למה פעילות גופנית יכולה להיות טיפול טוב נגד חרדה, כי כמו שאמרתי, אנדורפינים זה חומרים שמרגיעים, שמורידים חרדות, שגורמים להכל להיראות יותר רגוע ושקט, וכשזה משתחרר אצלנו במוח, זה כמובן עוזר לנו להתמודד עם סטרס וחרדות וכו'. והחומר האחרון שאני אזכיר, חומר שנקרא אדרנלין, שאותו אתם בטוח מכירים, אדרנלין הוא בעצם הורמון שמופרש גם בגוף וגם במוח כשאנחנו עושים פעילות גופנית, ואחד האפקטים הכי חזקים של אדרנלין זה להיות חומר מעורר. הוא מעלה את רמות העוררות שלנו, וזה מסביר למה הרבה פעמים אחרי פעילות גופנית אנחנו מאוד מאוד נמרצים. וזה דרך אגב יכול להסביר למה הרבה פעמים אחרי פעילות גופנית יותר קל לנו להיות בקשב, יותר קל לנו להתרכז. כי בשביל שנוכל להתרכז ולנהל את הקשב שלנו, העוררות הגופנית והמוחית שלנו צריכה להיות יחסית גבוהה, ומאחר שפעילות גופנית משחררת אדרנלין ומעלה את רמות העוררות, זה עוזר לנו ככה לרכז את הקשב ולהתרכז לאורך זמן, וזה יכול להסביר למשל למה לחלק מהאנשים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, פעילות גופנית עוזרת, כן? זה נשמע קצת פרדוקסלי, אבל היא מעלה את רמות העוררות, ועל ידי כך היא עוזרת להם בעצם להתרכז.
עכשיו, פה אנחנו, אמרתי, אנחנו מדברים בעצם על אפקטים לטווח קצר. זה מה שקורה לנו במוח בזמן אמת, תוך כדי זה שאנחנו עושים פעילות גופנית, אבל יש מחקרים שמראים שאם אנחנו עושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, אז לטווח ארוך, המוח שלנו בעצם לומד לייצר רמות יותר גבוהות של החומרים האלה. ובסופו של דבר, גם כשאנחנו, שוב פעם, אנחנו מקפידים על זה לאורך זמן, אז גם כשאנחנו לא בפעילות גופנית, יש לנו במוח יותר סרוטונין, יותר דופמין, יותר אנדורפין, יותר אדרנלין, ואז באופן כללי אנחנו במצב רוח יותר טוב, אנחנו יותר ערניים, יותר קל לנו לנהל את הקשב, אנחנו יותר רגועים מבחינת ההתמודדות עם חרדות וכו'. אז ברמה הכימית באמת קורים שם הרבה דברים מאוד מאוד טובים. אני רק רוצה להגיד מילה אחת על אדרנלין, שבגלל שאדרנלין, כמו שאמרתי, הוא חומר מעורר, והוא מופרש כשאנחנו עושים פעילות גופנית, זה לא כל כך טוב לעשות פעילות גופנית מאוחר מדי, כי זה מפריע לישון. כי אם אתה עושה פעילות גופנית ב-7 או 8 או 9 בערב, האדרנלין עולה, לוקח לו זמן לרדת. וזה אומר שיהיה לך קשה לישון טוב בלילה. אז כן תשתדלו, שוב, זה לא תמיד תלוי בנו, יש כל מיני אילוצים, כן צריך להשתדל, אם עושים פעילות גופנית, לא לעשות את זה יותר מדי מאוחר, כי זה באמת יכול קצת לפגוע באיכות השינה. בבוקר זה מצוין, כי אם בבוקר יש לנו בוסט כזה של אדרנלין, זה ככה מאיר אותנו טוב, והופך אותנו לערניים יותר במשך היום. שואלים אותי מה קורה אם פתאום יש הפסקה בגלל קורונה או פציעה. אז תראו, הרמות של החומרים הכימיים האלה יכולות לעלות ולרדת ולהשתנות לפי הצורך. השאלה היא כמה זמן הפסקה עושים, בסדר? כי זה לא שינויים שקורים מהיום למחר, אז אם זה הפסקה של כמה שבועות, אז אני לא מניחה שיהיה פה איזשהו שינוי מאוד משמעותי. אם זה קרה הפסקה של יותר זמן, כמה חודשים או כמה שנים, אז הרמות ירדו, אבל שוב פעם, אפשר להעלות אותם חזרה למעלה כשחוזרים לשגרת הפעילות הגופנית. ושוב פעם, אני אתייחס בסוף גם קצת לכמה פעילות גופנית צריך לעשות בשביל לקבל את כל הדברים הטובים האלה, ואתם תראו שלא צריך להשתגע. אז הכל בסדר. אוקיי, אז דיברנו קצת על הרמה הכימית, ואני רוצה לדבר עכשיו קצת על הרמה המבנית והתפקודית של המוח, ולהראות לכם כל מיני מחקרים מעניינים שקשורים לעולם הספורט. ופה אנחנו בעצם מדברים על התופעה של פלסטיות מוחית, שהזכרתי אותה הרבה בהרצאות שלי, שזה בעצם היכולת של המוח שלנו להשתנות, אוקיי? כשהתחלתי לדבר על המוח, אמרתי לכם שהמוח הוא כמו מין רשת כזאת של תקשורת, והנוירונים שהם מדברים אחד עם השני, אז הרשת הזאת כל הזמן משתנה, הקשרים בין הנוירונים כל הזמן משתנים, כתוצאה מהתנסויות וחוויות שאנחנו עוברים. עכשיו, אני אגיד שבאופן כללי, פלסטיות מוחית זה משהו שיש לנו מהיום שאנחנו נולדים, ועד היום האחרון של חיינו, אבל לצערנו, כמו שקורה הרבה, הפלסטיות המוחית קצת יורדת ככל שאנחנו מתבגרים. בסדר, אצל ילדים יש פלסטיות מוחית מדהימה, וכזה הם לומדים דברים נורא מהר. אצלנו כמבוגרים עדיין יש פלסטיות מוחית, אבל היא לאט לאט הולכת ויורדת. ואנחנו מבינים היום שככל שאנחנו נצליח לשמור על פלסטיות מוחית יותר גבוהה, אנחנו בעצם נצליח לשמור על המוח שלנו יותר בריא. ומהצד השני, אם אנחנו מסתכלים על מחלות ניווניות של המוח, למשל פרקינסון או אלצהיימר או כל מיני סוגים אחרים של דימנציות, אנחנו רואים שאחד הדברים הראשונים שנפגעים שם זאת הפלסטיות המוחית. אוקיי, אז פלסטיות מוחית זה משהו חשוב, זה איזשהו מדד של בריאות המוח, אז זה משהו שאנחנו רוצים לשמר אותו לאורך זמן, ואני שמחה להגיד לכם שאחד הכלים הכי יעילים לשמור על פלסטיות מוחית, זה לעשות פעילות גופנית, כשאני אגיד שוב פעם, הדגש פה הוא על פעילות אירובית, כי זה מה זה הדבר העיקרי שחקרו, אבל אנחנו רואים שגם סוגים אחרים של פעילות גופנית יכולים לעשות את העבודה, בסדר? אז אם אתם רוצים לשאול את עצמכם איך אני יכול לשמור על פלסטיות מוחית לאורך השנים ועם ההתבגרות, פעילות גופנית, פעילות גופנית, פעילות גופנית. זה באמת אחד הכלים הכי חזקים שעומדים לרשותנו. אני טיפה מדלגת קדימה, כי יש דברים שאני רוצה להגיע אליהם, אבל אני רק אגיד לכם שכשאנחנו מדברים על פלסטיות מוחית, אז אמרתי, הקשרים בין הנוירונים במוח יכולים להשתנות, אבל מסתבר, וזה משהו שגילו אותו רק אי שם בשנות ה-90, שהמוח הבוגר, לא רק שהוא יודע להשתנות ברמה של הקשרים בין הנוירונים, אלא המוח הבוגר יודע לייצר נוירונים חדשים. פעם הייתה איזושהי הנחה
שמרגע שאנחנו נולדים, יש לנו מספר קבוע של נוירונים, והוא לא משתנה, הוא רק יכול לרדת, הוא לא יכול לעלות. ובשנות ה-90 יצאו כל מיני מחקרים שהראו שזה לא נכון, וגם המוח הבוגר, גם המוח של אנשים בוגרים, שומר על היכולת לייצר נוירונים חדשים, ושלא במפתיע, אחד האזורים שבהם היכולת הזאת היא הכי חזקה, זה אזור שנקרא היפוקמפוס, שאתם רואים אותו פה בתמונה, זה האזור הזה שמסומן בצבע אדום, אוקיי? ההיפוקמפוס. ולמה ההיפוקמפוס כל כך מעניין אותנו? כי ההיפוקמפוס הוא בעצם אחד מאזורי הזיכרון העיקריים של המוח. ואני אגיד יותר מזה, היכולת שלנו לייצר הרבה מהזיכרונות שלנו תלויה בהיפוקמפוס. ככל שההיפוקמפוס שלנו עובד יותר טוב, ככה הזיכרון שלנו יותר טוב. ומה שמסתבר מהמון המון המון מחקרים על פעילות אירובית, זה שאחד האפקטים הכי חזקים של פעילות אירובית ברמה של פלסטיות מוחית, זה שהיא מעודדת יצירה של נוירונים חדשים בתוך המוח, גם סינפסות חדשות, אבל גם נוירונים חדשים. וזה מסביר למה כשאנחנו עוסקים בפעילות גופנית אירובית, אנחנו בעצם משפרים ומשמרים את יכולות הזיכרון שלנו. עכשיו, איך אנחנו חוקרים את זה? אז רגע, לפני שאני אדבר על איך אנחנו חוקרים את זה, אני רק אסביר לכם מה קורה בעצם כשאנחנו עושים את הפעילות הגופנית האירובית, ולמה זה כל כך עוזר ליצירה של נוירונים חדשים. אז יש לנו במוח חומר שנקרא BDNF, שבשנים האחרונות הוא הפך להיות מאוד מפורסם. השם המלא שלו לא כל כך משנה. מה שחשוב להשתדעו על BDNF, זה ש-BDNF זה בעצם סוג של חלבון, שכשהנוירונים מקבלים אותו, זה כמו חומר דשן. אם יש פה אנשים שיש להם גינה בבית, והם מגדלים ירקות או פרחים וכו', אז אתם יודעים שמדי פעם צריך לצאת ולפזר דשן, והדשן בעצם פה מין מזון כזה שעוזר לצמחים להתפתח בצורה יותר טובה. אז ה-BDNF הוא כמו הדשן המוחי שלנו, וכשהנוירונים קולטים אותו, כשתאי המוח שלנו קולטים אותו, הם נשארים יותר בריאים, ותוחלת החיים שלהם עולה. הם מצליחים לחיות יותר שנים. וזה גם חומר שמעודד יצירה של נוירונים חדשים, יצירה של תאי מוח חדשים. אנחנו יודעים היום שפעילות גופנית מעלה רמות של BDNF במוח, אוקיי? מדדו את זה גם בבני אדם, גם בבעלי חיים, כשאנחנו עושים פעילות גופנית, רמות ה-BDNF במוח עולות, ואנחנו בעצם בצורה הזאת מדשנים במרכאות את הנוירונים שלנו ושומרים עליהם יותר בריאים. ושוב פעם, אני אלך לצד השני של המשוואה, כשאנחנו מסתכלים על אנשים שסובלים מכל מיני מחלות שקשורות למוח, גם מחלות של גיל הזקנה, אבל גם מחלות כמו דיכאון וחרדות וכולי, אנחנו רואים אצלם ירידה ברמות של BDNF, והיום אפילו מדברים על זה כעל איזשהו חומר שאפשר להשתמש בו כטיפול. יש היום הרבה מאוד חברות תרופות שמנסות לבדוק איך אפשר לקחת את החומר הזה ולהפוך אותו ממש לסוג של תרופה שאפשר לתת לאנשים כדי לעודד בעצם שימור של רקמת המוח. אז זה משהו חשוב שקורה, ואנחנו יודעים שבתוך ההיפוקמפוס הרמות של ה-BDNF עולות מאוד מאוד חזק כשאנחנו עושים פעילות גופנית. והדבר הנוסף שקורה, זה תהליך שנקרא אנגיוגנזה, זה שם מאוד מפואר ליצירה של כלי דם. בסדר? אנגיוגנזה זה יצירה של כלי דם. והנה מסתבר שכשאנחנו עושים פעילות גופנית, בזמן פעילות גופנית המוח שלנו מקבל המון המון חמצן, וכשהמוח מקבל המון המון חמצן, הדבר הזה בעצם מעודד יצירה של כלי דם חדשים במוח. ולמה זה חשוב? כי זה אומר שלאורך זמן, היכולת של המוח לספוג את החמצן הולכת ועולה. והיכולת של המוח לקבל כל מיני חומרים חשובים, חומרים שמזינים את הנוירונים, הולכת ועולה. אז אם אנחנו שומרים, על רמות גבוהות וקבועות של פעילות גופנית, אז אנחנו בעצם עוזרים למוח שלנו לאורך זמן לקבל הרבה חמצן. ואני אגיד לכם שלמשל, בכל מה שקשור לשבץ, שבץ זה למשל מצב שבו יש בעיה עם זרימה של דם. אז אם אנחנו עושים פעילות גופנית, אנחנו מעלים את זרימת הדם והחמצן למוח, אנחנו יכולים להגן עליו למשל מפני תופעות כמו שבץ. אוקיי? אז ככה זה קורה ברמת המנגנונים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המחקרים, אז אנחנו רואים שא',
אפשר למדוד את זה ישירות בתוך מוח של בעלי חיים, ופה עושים המון המון מחקרים על חולדות. למה על חולדות? כי חולדות נורא נורא אוהבות לרוץ. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל חולדה יש לה צורך ביולוגי לרוץ, ואם שמים בתוך כלוב של חולדה מן גלגל ריצה, לא צריך להכריח אותה, היא עולה על הגלגל והיא רצה והיא רצה והיא רצה, והיא ממש אוהבת את זה, ממש מצות על הדבר הזה. ויש הרבה מאוד מחקרים שמראים שכשלוקחים חולדות ועושים להם, נותנים להם את האפשרות, נותנים להם את האפשרות לעשות פעילות גופנית, סלחו לי שנייה, אומרים לי שהשם משהו בעייתי, רגע, מיד אני מטפלת בזה. אוקיי, עכשיו אתם אמורים לשמוע אותי טוב שוב. אנחנו לוקחים חולדות ואנחנו נותנים להם את הגלגלים האלה ומתחילות לרוץ, ואנחנו יכולים ישירות, עם כל מיני כלים שאני לא אכנס אליהם, יכולים ישירות לבדוק מה קורה להם בתוך המוח, אנחנו פיזית ממש רואים שנוצרים שם נוירונים חדשים, ופה למטה אתם ממש רואים היפוקמפוס של חולדה, אותו אזור שהזכרתי אותו קודם, וההיפוקמפוס הזה אנחנו... הנקודות הצבעוניות היפות האלה שאתם רואים, וממש נוירונים, ואפשר לסמן שם נוירונים חדשים, ולראות שכל האזור הזה מתפתח. עכשיו, פה יש לי עוד משהו חשוב להגיד בהקשר שלנו כבני אדם. המחקרים האלה מראים שההשפעה של פעילות גופנית על המוח, במקרה הזה של החולדות, היא השפעה טובה, רק אם החולדות עושות את הפעילות הגופנית מתוך בחירה. זאת אומרת, שמים להם את הגלגל בכלוב, והן יכולות להחליט מתי הן עולות על הגלגל ורצות. אם עושים להם את זה בכפייה, מה זאת אומרת בכפייה? בכל מיני דרכים מכריחים אותם לעלות על הגלגל ולרוץ. הדבר הזה לא רק שהוא מעודד, לא רק שהוא לא תומך בבריאות המוחית שלהם, אלא ההפך, הוא מתחיל לפגוע בבריאות המוח, כי זה יוצר אצלם סטרס וחרדה. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי גם אנחנו כבני אדם, אם מכריחים אותנו לעשות ספורט, הדבר הזה לא בהכרח יעשה לנו טוב. ולכן מאוד מאוד חשוב שכשבן אדם יוצא לעשות פעילות גופנית, שזה לא יהיה מתוך כפייה וזה לא יהיה בכוח שמכריחים אותו, אלא באמת לבוא מתוך מקום של רצון, אחרת במקום שזה יהיה פעילות שאנחנו נהנים ממנה ותורמת לנו, זה הופך להיות פעילות שקופים עלינו בכוח ואנחנו לא נהנים ממנה, והיא יוצרת אצלנו סטרס, ואז אנחנו יורים לעצמנו ברגל. בסדר? אז לא להכריח אנשים לעשות פעילות גופנית, זה גם הופך את הפעילות הגופנית לעונש, וזה ממש לא טוב. לא להכריח אנשים, אלא לעזור להם למצוא את אותו ענף ספורט שיהיה להם קל להתמיד בו בגלל שהם נהנים. בסדר? זה ממש ממש חשוב. ובטח ילדים, כן? אני רואה לפעמים בבתי ספר שאם ילד מפריע בכיתה, אז כאילו מענישים אותו בזה שאומרים לו לצאת ולעשות ספורט, וזה ממש לא טוב לעשות לילדים את הקשר הזה בין עונש לפעילות גופנית. פעילות גופנית היא לא צריכה להיות עונש, היא צריכה להיות מתנה, היא צריכה להיות משהו שאנחנו רוצים ואוהבים לעשות. אז זה חשוב. אוקיי. מבחינת בני אדם, אנחנו לא יכולים למדוד באופן ישיר יצירה של נוירונים חדשים בתוך ההיפוקמפוס, כי בשביל למדוד את זה באופן ישיר צריך ממש פיזית לחדור לתוך רקמת המוח, ובבני אדם אנחנו לא עושים את זה מכל מיני סיבות, אבל למזלנו יש לנו היום מכשירי הדמיה, למשל ה-MRI שאתם רואים פה בתמונה, ויש היום הרבה מאוד מחקרים שבהם ממש ככה לקחו אנשים, עשו להם התערבויות יזומות של פעילות גופנית, ובדקו מה קורה להיפוקמפוס, בדקו ממש את הגודל של ההיפוקמפוס בתוך ה-MRI, אתם רואים אותו פה, זה ההיפוקמפוס של בן אדם, במוח של בן אדם, וגם פה זה ההיפוקמפוס, והמחקרים האלה באמת מראים שאם לוקחים אנשים ומודדים להם את ההיפוקמפוס בנקודה א', ואחרי זה מכניסים אותם לאיזושהי פעילות גופנית רציפה, נגיד לכמה חודשים, ושוב בודקים את המוח שלהם בנקודה ב' אחרי כמה חודשים, רואים עלייה בגודל של ההיפוקמפוס, ואנחנו משערים שזה מייצג את העובדה שנוצרו שם תאי מוח חדשים. ואני רוצה להראות לכם דוגמה למחקר כזה, שבא דווקא מכיוון ההתבגרות או ההזדקנות שלנו. היום יש המון המון עניין בפעילות גופנית לאנשים שהם בגיל מבוגר, בגלל שאוכלוסיית העולם בעצם הולכת ומזדקנת, בסדר? אנחנו, לפחות במדינות המערב,
אחוז הילודה יורד, ותוחלת החיים הולכת ועולה, אז אובייקטיבית, אוכלוסיית העולם הולכת ומזדקנת, וככל שאוכלוסיית העולם הולכת ומזדקנת, לצערנו אנחנו נתקלים ביותר ויותר מחלות שמאפיינות את גיל הזקנה, ואנחנו היום רוצים לדעת האם באמת פעילות גופנית יכולה להיות איזשהו סוג של טיפול מניעתי ומשהו שתומך בהזדקנות מיטבית, זה משהו מאוד מאוד חשוב. ואני רוצה לספר לכם על מחקר שנעשה לפני כמה שנים, ובדק ממש את ההשפעה של התערבות של פעילות גופנית על אזורי זיכרון במוח, ספציפית על ההיפוקמפוס, והמחקר הזה נעשה באנשים שעברו את גיל 65. זאת אומרת, כל הנבדקים במחקר היו אנשים שחצו כבר את גיל 65, לקחו אותם וחילקו אותם לשתי קבוצות, והכניסו אותם לתוכנית של פעילות גופנית שנמשכה שנה, כאשר קבוצה אחת עשתה פעילות גופנית אירובית, הם עשו הליכה וקצת ריצה וכו', פעילות גופנית אירובית, והקבוצה השנייה עשתה תרגילים של מתיחות וגמישות, שזה גם סוג של פעילות גופנית, אבל זה לא פעילות אירובית, ובדקו מה קורה להיפוקמפוס שלהם בתחילת ההתערבות, חצי שנה לתוך ההתערבות, ובסוף ההתערבות, זאת אומרת, בסוף אותה שנה, וגם בדקו תפקודי זיכרון, ואני רוצה להראות לכם מה הם מצאו שם. אז קודם כל, ברמה המוחית, אנחנו מסתכלים פה שוב פעם על הדמיה, הסתכלו על ההיפוקמפוס שלהם, האזור שצפוע פה בצהוב. עכשיו, יש לנו שני היפוקמפוסים, אחד בצד שמאל ואחד בצד ימין, אז אתם רואים פה בעצם גרפים שמראים מה קורה לשני ההיפוקמפוסים האלה. האנשים שצבועים בצבע כחול זה החבר'ה שעשו את הפעילות האירובית, ואתם רואים שהגודל של ההיפוקמפוס הולך ועולה. זה תחילת המחקר, זה חצי שנה לתוך התוכנית, וזה בסיום התוכנית אחרי שנה, היפוקמפוס הולך וגדל. ושוב פעם, זה כנראה משקף תהליך של יצירה מתמדת של תאי מוח חדשים. הקבוצה שעשתה את המתיחות והגמישות, אנחנו לא רואים עלייה, ואנחנו רואים אפילו איזושהי ירידה קלה, שזה מה שבדרך כלל קורה במוח כשאנחנו מתבגרים, הנפח של המוח הולך ויורד. ומה שזה מראה לנו במחקר הזה, זה שאותה התערבות של פעילות גופנית הצליחה בעצם לא רק לשמר את הנפח של ההיפוקמפוס, אלא אפילו לדחוף אותו כלפי מעלה, אוקיי? עכשיו חשוב לי להגיד שזאת הייתה התערבות גופנית מאוד הגיונית, זאת אומרת, לא לקחו את האנשים האלה עכשיו ועשו להם כל יום 5 שעות ספורט, אלא זו הייתה התערבות גופנית שהם עשו 3 או 4 פעמים בשבוע, אימונים של בין 45 דקות לשעה, עצימות בינונית, ואתם רואים שזה מספיק בשביל לקבל באמת תוצאות מאוד מאוד יפות. עכשיו, הדבר הזה הוא לא נשאר רק ברמת המוח, אלא בדקו את זה גם ברמה התפקודית, ופה שוב פעם יש גרפים, אל תיבלו מהגרפים, בסדר? אני שמה אותם רק בשביל להראות לכם את המגמה של הנתונים, אני אסביר הכל. אז פה יש לנו בעצם גרפים שבודקים קשר בין כל מיני משתנים במחקר. אז למשל, מה שהחוקרים הראו זה שיש קשר חיובי בין השינוי בהיפוקמפוס לרמות סיבולת אירובית. עכשיו, מה זה אומר? ככל שבן אדם בתוכנית הזאת הייתה לו סיבולת אירובית יותר גבוהה, ככה גם ההיפוקמפוס שלו הלך ועלה. מה שאומר לנו שיש איזשהו קשר באמת בין רמות הכושר הגופני שלי לבין הגודל של ההיפוקמפוס במוח, שזה מעניין. מה שהמחקר הזה עוד הראה, בדקו גם רמות של BDNF, והראו שככל שיש יותר BDNF, ההיפוקמפוס גם הולך וגדל, בסדר? ושוב, זה הגיוני, כי BDNF מעודד יצירה של תאי מוח חדשים. הדבר השלישי שהוא הכי מעניין, אני חושבת, זה שאותם אנשים שהיו פה בתוכנית, ככל שההיפוקמפוס שלהם הלך וגדל, גם הציונים שהם קיבלו במבחני זיכרון הלכו ועלו. עכשיו, זה חשוב כי כשאנחנו עושים מחקרים, אנחנו נורא נורא שמחים לראות שינויים ברמת המוח. אבל אם השינויים האלה ברמת המוח אין להם שום השלכה על התנהגות או על תפקוד, אז זה הרבה פחות מעניין. ופה אנחנו מצליחים להראות שהפעילות הגופנית היא לא רק משנה או לא רק משמרת את מבנה המוח, אלא היא גם תומכת בתפקוד הקוגניטיבי שלו, וכמובן שבהקשר של זיכרון זה מאוד מעניין אותנו כמשהו שיכול למנוע אלצהיימר. אז זה מחקר שאני מאוד שמחתי לראות אותו. דרך אגב, רק להגיד שזה לא רלוונטי רק לאנשים מבוגרים מעל גיל 65, יש המון המון מחקרים כאלה גם בילדים. פה אתם רואים למשל דוגמה למחקר שבו ישבו את תפקודי הזיכרון של ילדים שהיו בכושר טוב, לעומת ילדים שהיו בכושר פחות טוב,
והראו באופן מאוד מאוד חד משמעי שאצל ילדים שהם יותר בכושר, גם התפקוד הקוגניטיבי עולה. ילדים שהם בכושר, ילדים שעושים הרבה ספורט, הם בדרך כלל גם ילדים שמקבלים ציונים יותר טובים בבית ספר, מצליחים יותר במבחנים וכולי. וזה חשוב כי הרבה פעמים יש איזושהי תפיסה מוטעת, שאני חושבת שאנחנו מקבלים אותה בגלל שאנחנו רואים יותר מדי סרטים אמריקאים, שבן אדם שהוא ספורטאי, הוא הולך לספורט בגלל שהוא לא טוב בשום דבר אחר, ובסרטים האמריקאים תמיד יש את הדמות הסטריאוטיפית של כאילו החנון שלא עושה ספורט אבל הוא גאון, לעומת הכוכב של הפוטבול בבית ספר שהוא טיפש כמו נעל. עכשיו, הדימוי הזה הוא לחלוטין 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 לא נכון, כי כמו שהמחקר הזה מראה ועוד המון המון מחקרים, יש ממש קשר בין פעילות גופנית לתפקוד קוגניטיבי, וכמו שאמרתי, בדרך כלל אנשים שעושים יותר ספורט, הם גם אנשים שמבחינה מחשבתית, מבחינת זיכרון וכולי, התפקוד שלהם הוא יותר גבוה. בסדר? אז גם ברמה הקוגניטיבית זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. שואלים אותי לגבי טיפולים של חמצן בתאי לחץ, אני אתייחס לזה בסוף. בסדר? שאלו אותי לגבי זה, אני אתייחס בסוף. שואלים אותי, האם המסקנה היא שיוגה ופילאטיס זה לא מספיק טוב בשביל לשמור על הבריאות? אז לא, גם לזה אני אתייחס בסוף, בסדר? עדיין אי אפשר להגיע למסקנה הזאת. והשאלה לגבי הקשר בין פעילות גופנית לאלצהיימר, שואלים אותי, האם פעילות גופנית מונעת אלצהיימר או מעכבת? אז אני אגיד ככה, חשוב להבין שאלצהיימר זה מחלה שיש לה גם איזשהו רכיב גנטי. ואת הגנטיקה שלנו אנחנו לא כך יכולים לשנות. ולכן, כמו שאמרתי קודם, זה לא שכל מי שעושה פעילות גופנית בהכרח לא יכול באלצהיימר, אבל מכל המחקרים אנחנו מבינים שזה מפחית במידה משמעותית את הסיכון לפתח את המחלה. זאת אומרת, גם אם יש לך את הגנטיקה של האלצהיימר, זה לא בהכרח שהמחלה תתפרץ. ואם אתה שומר על אורח חיים בריא, למשל, אם אתה עושה הרבה פעילות גופנית, זה יכול להוריד את הסיכון. האם זה יכול למנוע לחלוטין? אני חושבת שלא, אבל אני חושבת שזה בהחלט יכול לעכב את ההתפרצות של המחלה. ותכף אני אראה לכם שגם כשהמחלה כבר מתפרצת, אם אתה יותר בכושר, אז היא בדרך כלל תהיה יותר קלה במופע שלה. בסדר? אז זה משהו מעניין. והנה, אני מגיעה למחקר הזה, וזה כבר לוקח אותי באמת לתחום של פעילות גופנית כמשהו שהוא יותר טיפולי. כן, משהו שיותר קליני, והיום לאט לאט ההבנה הזאת שפעילות גופנית היא נורא נורא חשובה לבריאות המוח ובריאות הנפש, היא הבנה שנכנסת לעולם הטיפול, ואנחנו רואים יותר ויותר טיפולים פסיכולוגיים או נפשיים שמשלבים אלמנטים של עבודה עם הגוף, בסדר? אני אתן תכף דוגמה. ופה למשל אתם רואים מחקר שנעשה באנשים שכבר היו מאובחנים כסובלים מאלצהיימר, אנשים מבוגרים שכבר היה להם אלצהיימר מאובחן, הם היו בשלבים יחסית ראשוניים של המחלה, אבל המחלה כבר הייתה שם, ופה שוב פעם חילקו אותם לשלוש קבוצות, קבוצה אחת עשו להם התערבות כזאת של הליכה שעתיים בשבוע, קבוצה אחת הליכה שעה בשבוע, וקבוצה שלישית, קבוצת ביקורת שלא עשו פעילות גופנית, וכאן אתם רואים את הציון שהם קיבלו במבחני זיכרון, בתחילת ההתערבות ואחרי שנה, ואתם יכולים לראות שאלה שעשו שעתיים הליכה בשבוע, שזה לא המון, כן? שעתיים הליכה בשבוע זה ממש מעט, ושימו לב שהציונים שלהם במבחני זיכרון השתפרו, בעוד שהציונים של שאר הקבוצות או שלא השתנו ממש, ופה החבר'ה שלא זזו בכלל, ממש הייתה ירידה משמעותית. עכשיו, אני מדגישה שוב, אלה אנשים שכבר מאובחנים עם אלצהיימר, זה אנשים שהמוח שלהם כבר נכנס לאיזשהו תהליך של מחלה, ושעתיים בשבוע של הליכה, אם זה משהו שיכול ככה לשמר, או אפילו לשפר את תפקוד הזיכרון, זה ענק. עכשיו, זה לא שוב פעם, זה לא מחקר שאומר שאם תלך שעתיים בשבוע, אפשר לרפא אלצהיימר, ממש לא. אבל זה אומר שאפשר להאט את ההתקדמות של המחלה, ונכון להיום זה ענק, כי זאת מחלה שאנחנו כמעט לא יכולים לעזור. בסדר? זו מחלה שלצערנו, הטיפולים שקיימים הם טיפולים מאוד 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 לא מספקים, זה כמו לשים פלסטר על עצם שבורה, ותראו איזה אפקט יפה יש פה. זה הרבה חומר למחשבה. עכשיו, קצת לנושא של הטיפול הנפשי,
אני אמרתי קודם שדיכאון זה כנראה אחת המחלות שנחקרה הכי הרבה בהקשר של פעילות גופנית, וכמו שאמרתי לכם, יש היום המון המון עדויות לזה שכשמכניסים אנשים בדיכאון לתוכניות של פעילות גופנית, זה מאוד משפר להם את מצב הרוח, זה מאוד מחליש את הסימפטומים הדיכאוניים, ועבור חלק מהאנשים זה ממש יכול להוציא אותם מהדיכאון, ויכולים להפסיק לקחת תרופות. ובעשורים האחרונים יש ענף חדש של טיפול שנקרא running therapy, בעברית זה נקרא תרפיה בריצה, בסדר? running therapy. ואנשים שעושים running therapy הם בעצם מטפלים, זה אנשים שבאים מעולם הטיפול, זאת אומרת יש להם הכשרה קלינית, והם גם אנשים שעושים ריצה, והם בעצם לוקחים את המטופלים שלהם לטיפול תוך כדי ריצה, ממש פיזית, כן? זה נשמע קצת מוזר, אבל אתה פוגש את המטופל שלך בפארק, יוצא איתו לריצה ארוכה של 45 דקות, שעה, שעתיים, לא משנה כמה שהכושר מאפשר, ותוך כדי הריצה אתה עושה בעצם עבודה עם כל מיני תכנים שעולים שקשורים לדיכאון. והשיטה הזאת, שוב, היא שיטה יחסית חדשה, אין עליה הרבה מחקר, אבל המחקרים שיש כבר מראים תופעות מאוד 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 מעניינות, ואם תחשבו על זה, זה גם מאוד מאוד הגיוני, בגלל כל התופעות שראינו שקורות קודם במוח, שעולה הסרוטונין והדופמין והאנדורפינים, אז בוודאי שזה משפיע על מצב הרוח. דיכאון זה מחלה שמאופיינת בירידה בפלסטיות מוחית, ירידה מאוד משמעותית בפלסטיות מוחית, ואם אתה עושה פעילות גופנית, אז הפלסטיות המוחית עולה חזרה. ואני חושבת שגם ברמה הפסיכולוגית, עצם העובדה שאתה יוצא החוצה, ואתה מזיז את עצמך, ואתה מעמיד לעצמך איזשהו אתגר, כי לרוץ זה אתגר, לרוץ זה קשה. גם אחרי שאתה רץ שנים, עדיין לרוץ זה קשה, וזה אתגר, וזה דורש המון המון כוח רצון ומוטיבציה. וכשאתה מתחיל להעמיד את עצמך בפני האתגר הזה, ואתה מצליח להתארגן בשביל לצאת ולרוץ וכולי, גם מבחינה פסיכולוגית זה בונה לך את החוסן, זה בונה לך את התחושה של הסוגלות העצמית, יש לזה אפקט אדיר. עכשיו, בהקשר הזה גם מתחילים לבדוק את ההשפעות של ריצה על הפרעות אחרות, לא רק דיכאון, גם חרדה, אבל גם הרבה פעמים כל מיני הפרעות שקשורות לגוף. למשל, הרבה פעמים אנשים או נשים שעברו התעללות מינית, שאחת התופעות של התעללות מינית הרבה פעמים זו תופעה שנקראת דיסוציאציה, שבן אדם בעצם מרגיש שהוא מנותק מהגוף שלו, כאילו הגוף שלו כבר לא שייך לו יותר. זה איזשהו, כנראה איזשהו מנגנון הגנה מפני הפגיעה, אבל הדיסוציאציה הזאת גורמת להרבה מאוד סבל, ולי מטפלת בריצה, והיא בשנים האחרונות עשתה, בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת בר אילן, עשתה איזשהו מחקר על טיפול בריצה לנשים שעברו גילוי עריות, של אנשים שבאמת כאילו בחוויה היומיומית שלהם, הגוף זה סוג של שדה קרב שהן רוצות לברוח ממנו, ודרך הריצה יש איזושהי התחברות חדשה לגוף, ואיזושהי חוויה חדשה של הגוף כמקום חיובי, כמקום בטוח שאפשר לחזור אליו, וזה משהו, זה משהו מדהים בעיניי. בהחלט משהו שגם הרמה הפסיכולוגית והטיפולית וכולי, ודרך אגב, גם עם ילדים, בשנים האחרונות יש המון המון תוכניות, למשל, של ריצה עם נוער בסיכון וכולי, וזה עושה באמת תוצאות נפלאות. דרך אגב, אם זה מעניין אתכם, כל הנושא הזה של ריצה כטיפול, אז יש ספר שנקרא The Joy of Running, שאותו כתב הפסיכיאטר, שהוא בעצם זה שפיתח את השיטה הזאת, והוא מתאר פה את הדרך שהוא עשה ואת הטיפול, אז אתם מוזמנים אם אתם רוצים... אפשר לקנות את הספר הזה ולקרוא אותו. אוקיי, אנחנו ככה לאט לאט מתקדמים לסיום, אבל יש לי עוד כמה דברים חשובים שאני רוצה להגיד, ואז אני שוב פעם ככה אתייחס לשאלות ששאלתם. אז כמו שאמרתי, רוב המחקרים שיש היום על האפקטים של פעילות גופנית למוח, הם מחקרים של פעילות אירובית. אני לא יודעת למה דרך אגב, יכול להיות שפעילות אירובית זה משהו שתמיד נחשב לנו כאילו יותר ספורטיבי או לא יודעת, אין לי הסבר לזה, אבל רוב המחקרים באמת נעשו על פעילות אירובית, אבל ככה בשלוש-ארבע שנים האחרונות אני רואה שמתחילים לצאת יותר ויותר מחקרים גם על פעילות שהיא לא אירובית, למשל מחקרים על אימוני כוח, כמו שעושים בחדר כושר עם משקולות, אימוני התנגדות, וגם הרבה מאוד מחקרים על אימונים כמו יוגה ופילאטיס וטאי צ'י וכולי,
וגם פה אנחנו רואים הרבה אפקטים טובים, כשזה פחות נחקר ברמה המוחית, זה יותר נחקר באמת ברמה של ההשפעות הפסיכולוגיות, ואנחנו רואים שגם פה יש הרבה מאוד אפקטים של שיפור במצב הרוח, שיפור ביכולות הקשב והריכוז, ואני צופה שבשנים הקרובות גם התחילו לצאת יותר מחקרים שבודקים מה זה עושה ברמה המוחית, וגם שם אנחנו נראה אפקטים יפים. אז אם יש פה אנשים שהפעילות הגופנית שלהם זה פילאטיס ויוגה וכולי, זה מעולה. תמשיכו עם זה. ופה דרך אגב יש גם הרבה מאוד רכיבים של מדיטציה, נכון? פילאטיס, יוגה וכולי, יש בזה גם אלמנטים של מדיטציה, שזה בפני עצמו גם כן נותן עוד איזושהי תרומה, כמובן כותבים לי קואורדינציה, בוודאי, זה מאוד מאוד חשוב. ודרך אגב, אם אתם שואלים אותי, הדבר הכי טוב זה לגוון. לא להידבק רק לסוג אחד, אלא לעשות קצת אירובי, קצת אנאירובי, כדי ליהנות מכלל האפקטים. זה חשוב. אוקיי. כמה פעילות גופנית צריך לעשות בשביל להגיד זה מספיק? אז א', אני אגיד שזה משהו שצריך להתמיד בו, כי אם, כן, תחשבו שפעילות גופנית זה כמו ההשפעה על הגוף. אני עכשיו התחלתי לרוץ, הכושר שלי עולה, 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 אני אף פעם להגיע לנקודה שבה אני יכולה להפסיק ולהגיד זהו, הגעתי לכושר המרבי, אני יכולה עכשיו להפסיק והכל יהיה בסדר. ברגע שאני אפסיק, הכושר שלי ירד חזרה. אז אותו דבר מבחינת האפקטים על המוח, כשעושים פעילות גופנית צריך לעשות את זה בשוטף, אוקיי? ברמה השגרתית, להכניס את זה כחלק מהשגרה היומיומית, ולהבין שזה משהו שצריך להתחייב עליו לאורך כל החיים. אבל לא צריך להשתגע, בסדר? כשאני אומרת לאנשים, תעשו פעילות גופנית, ישר אומרים, וואי, מה את רוצה שאני עכשיו להתאמן למרתון, או לחצות את תעלת למנש בשחייה? ממש ממש לא. לא צריך לעשות איירון מן, לא צריך להפוך להיות איש ברזל, לא צריך ללכת לדחוס 120 קילו במשקולות. צריך לעשות פעילות גופנית מתונה והגיונית, אוקיי? וכמו שאמרתי לכם, רוב המחקרים היום אומרים לנו שהמינון הטוב, המינון שממנו אנחנו מקבלים את האפקטים הטובים, זה 4 פעמים בשבוע, בין 45 דקות לשעה, אוקיי? פעילות בעצימות בינונית פלוס. זאת אומרת, אם אתם אומרים, אני יוצא להליכה, אתם צריכים להרגיש שהדופק עולה ואתם קצת מתאמצים וכולי, בסדר? אבל לא צריך, שוב פעם, לא צריך להשתגע. אז עצימות בינונית פלוס, 4 פעמים בשבוע, בין 45 דקות לשעה, זה בהחלט מספיק מבחינת המחקרים. כמובן שאם אתם עושים יותר, אז אתם תקבלו יותר, אבל שוב פעם, גם פה צריך נורא נורא להיזהר לא להגזים, כי אנחנו יודעים היום שגם כשעושים יותר מדי, זה לא טוב. ברגע שאנשים דוחפים את עצמם יותר מדי מבחינת הפעילות הגופנית, הרבה פעמים בשביל המוח זה נחווה כאיזשהו מצב של סטרס, ואז הגוף מתחיל להפריש כל מיני הורמונים לא טובים וכולי, אז גם פה אני אומרת, הכל במידה צריך להיזהר. שאלו אותי בהתחלה משהו על התמכרות לספורט. אנחנו יודעים שיש בהם התופעה כזאת של התמכרות לספורט, שאנשים כל כך נבלעים בתוך הפעילות הספורטיבית, שזה הופך להיות כל עולמם, והם מזניחים את המשפחה, ומזניחים את העבודה, והספורט הופך להיות הדבר האחד והיחיד. זה לא כך טוב בעיניי, בסדר? צריך פה איזון, צריך ככה להיזהר, לא להגזים לאף כיוון, אם כי, אתם יודעים, אם צריך לבחור מבין התמכרויות, אז נראה לי שעדיף להתמכר לספורט מאשר לסיגריות או לשוקולד או משהו כזה. אבל עדיף לא להתמכר, עדיף לא להתמכר בכלל. בסדר? אז זה מה שהתכוונתי להגיד, לא צריך להגזים. ואני רוצה להגיד עוד משהו, וזה גם יענה על שאלה ששאלו אותי לגבי טיפולים של חמצן בתא לחץ. תראו, אנשים הרבה פעמים מחפשים פתרונות קסם שיעזרו להם לשמור על המוח צעיר ובריא. וכשאתם תיכנסו, אם תיכנסו לאינטרנט, אתם תוכלו למצוא שם שלל טיפולים שמציעים לכם, החל מכל מיני מכשירים כאלה, עם אלקטרודות שאתם מחברים למצח ועושים לכם זרמים חשמליים במוח, דרך כל מיני כדורים מסתוריים שאומרים לכם, תיקחו את הכדורים האלה על בסיס קבוע ותהפכו להיות חכמים, דרך כל מיני אפליקציות שטוענות שאם רק תשבו חצי שעה ביום ותעשו את כל התרגילים האלה באפליקציה, אנחנו נעלה לכם את תפקוד המוח וכולי. ואני יכולה להגיד לכם באחריות כחוקרת מוח, ש-99% מהדברים האלה הם שטויות. אוקיי? 99% מהדברים האלה הם שטויות, כי אין פתרונות קסם,
ואין קיצורי דרך. ושוב פעם, זה כמו עם הגוף שלנו, כשרוצים לשמור על הגוף בריא, צריך לאכול בצורה הגיונית וצריך לעשות ספורט, ואם רוצים לשמור על המוח בריא, אז צריך להשקיע בזה, אוקיי? צריך לייצר שגרה של טיפוח המוח, שבתוך השגרה הזאת חייב להיות איזשהו אלמנט של פעילות גופנית. וכשאני אומרת לאנשים שאני חוקרת מוח, הרבה מהם באים ואומרים לי, תני לנו טיפים, תני לנו עצות, איך להישאר בריאים, איך לשמור על המוח וכו' וכו' וכו'. ואנשים היום הולכים ומשלמים 30,000 שקל בשביל לשבת בתאי חמצן, כדי לעשות לעצמם אנטי-אייג'ינג למוח, שזה דרך אגב טיפול שברמה המוחית, לאנשים בריאים אין אף עדות לזה שהוא עושה שם משהו ממשי, בסדר? יש הרבה מחקרים על אנשים עם פגיעות מוחיות, אבל אנשים בריאים, זה בדיוק מה שאני אומרת עכשיו, אנשים בריאים שהולכים לשבת בתאי חמצן כי זה יעשה את המוח שלהם יותר צעיר, ממש אין מאחורי זה מספיק מחקר, אז חבל על הכסף. ואני אומרת, לפני שאנחנו הולכים לחפש פתרונות קסם וקיצורי דרך, בואו נעשה את הבייסיק שהמוח שלנו צריך. ומה שהמוח שלנו צריך, זה באמת את הדברים הכי בסיסיים והגיוניים. זה לעשות פעילות גופנית, זה לאכול בריא, זה לישון טוב בלילה, וזה מדי פעם להיפגש עם חברים, ואם תקפידו על הדברים האלה, אז זה הדבר הכי טוב בשביל המוח, הרבה יותר טוב מלשבת בתי חמצן, והרבה יותר טוב מלקחת כל מיני כדורי פלא שלא קיימים באמת, והרבה יותר טוב מלחבר כל מיני אלקטרודות למוח ולעשות לעצמכם זרמים חשמליים, בסדר? אז באמת, הדברים הפשוטים, שכן, הם מצריכים מאמץ, לעשות פעילות גופנית זה מאמץ. צריך לקום בבוקר, לפעמים מוקדם, או לצאת בערב מאוחר כשאתה חוזר עייף מהעבודה, ולפעמים זה כואב, ולפעמים זה לא נעים, ולפעמים לא טוב לך ואתה רק רוצה להפסיק, אבל הדבר הזה יש לו כוח עצום. ואני קראתי פעם איזשהו משפט שאני לא זוכרת מי אמר אותו, שגם איזשהו בחור, אני חושבת שהוא היה מאמן כושר, שהוא אמר, אני אף פעם לא התחרטתי על אימון שקמתי אליו, אבל תמיד התחרטתי על אימונים שפספסתי. אוקיי? אז ככה, פעם באה שאתם צריכים לצאת לאימון, וקשה לכם ולא בא לכם, ויותר כיף להישאר בבית וכולי, אז תדעו שאם אתם ככה מגייסים את הכוחות, ובכל זאת יוצאים לאימון עם כל הקושי, אתם עושים למוח שלכם שירות אדיר, והאפקטים פה הם אפקטים מצטברים, ובאמת אם ככה מקפידים לעשות את זה באופן שוטף ושגרתי, זה מצוין. ממש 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 מצוין, וזה איזשהו כלי שילווה אתכם לאורך כל החיים. עכשיו, המלצת קריאה. יש ספר ממש טוב שנקרא הניצוץ, לא הניצוץ של סטיבן קינג, סופר ספרי האימה, אלא הניצוץ של פסיכיאטר בשם ג'ון רטי, שהוא פסיכיאטר שגם עושה ספורט, וזה מאוד מאוד מעניין אותו, והוא בעצם כתב ספר לקהל הרחב, ספר של מדע פופולרי, על כל ההשפעות הטובות של פעילות גופנית על המוח ועל הנפש, דרך כל מיני סיפורי מקרה מעניינים. אז יש אותו גם בעברית, באנגלית הוא נקרא ספארק, ואם ההרצאה הזאת הייתה לכם מעניינת ואתם רוצים ככה לקבל עוד מידע, אז אני ממש ממליצה על הספר הזה, הוא גם ספר שנורא כיף לקרוא אותו, ומי שעושה ספורט ישר יתחבר אליו, והוא נותן שם המון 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 דוגמאות באמת להשפעות הטובות של פעילות גופנית, גם בילדים, גם באנשים מבוגרים, גם אנשים עם כל מיני מחלות וכולי, אז ככה באמת מזמינה אתכם לחפש אותו. בואו נראה עוד כל מיני שאלות ששואלים אותי פה. שואלים אותי איך אפשר לעזור לאנשים עם מוגבלות גופנית ולכאלה היושבים בכיסא גלגלים. אז תראו, גם אנשים עם מוגבלות גופנית וגם אנשים שיושבים בכיסאות גלגלים, עדיין יש המון המון סוגים של פעילות ספורטיבית שהם יכולים לעשות. עכשיו, ברור שיש פה מגבלות, כן? גם אנשים שהם מאוד מבוגרים צריכים להיזהר כשהם עושים פעילות גופנית, וגם אנשים צעירים שיש להם כל מיני מחלות וכולי, אבל תמיד יש משהו שאפשר לעשות. אז אני אומרת, אם יש לך איזושהי מגבלה, או אם אתם מאמנים ויש לכם מתאמנים שיש להם איזשהו סוג של מגבלה, אז לשבת ולחשוב איתם ביחד, מה מותר להם לעשות ברמה הבריאותית, כמובן צריך מאוד להיזהר לא לפגוע באף אחד, אבל לא חסרים היום ענפי ספורט פרלימפיים שיכולים להתאים גם לאנשים עם מוגבלויות רציניות. אני דרך אגב אספר לכם שאני מתאמנת בקבוצת ריצה, שמאמן הריצה שלה יושב בכיסא גלגלים והוא משותק מהמותניים ומטה בעקבות תאונת דרכים שהוא עבר. זה לא מנע ממנו לצאת כל יום לאימונים ספורטיביים, עם הכיסא גלגלים שלו,
אז לא חסרות אופציות. אפשר לעשות את הדברים האלה, קצת יצירתיות, אבל ממש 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 אפשרי. שואלים אותי מה דעתי על תוכנית Brain HQ לתרגול המוח. אני לא יודעת כי אני לא מכירה אותה. אני יכולה להגיד לכם שבגדול כל התוכניות האלה לאימון המוח, לא מזמן יצא על זה איזשהו מחקר ענק, הן לא כנראה ממש עושות איזשהו הבדל משמעותי. אז אפשר לעשות את זה אם אתם נהנים מזה, אבל להגיד שזה ייתן איזשהו אפקט מדהים, כנראה שלא. שואלים אותי אם יש מחקרים על ספורט קבוצתי והמוח, אז יש מחקרים על ספורט קבוצתי, הרבה מהמחקרים האלה על כדורגל, ואני יכולה להגיד שספורט קבוצתי הוא טוב למוח, גם בגלל שיש שם את האלמנט של הפעילות הגופנית והתנועה, אבל גם בגלל שספורט קבוצתי מחייב בעצם יכולות קוגנטיביות די גבוהות, גם יכולות של תכנון וקבלת החלטות, תקשורת חברתית, קשב לאנשים אחרים שמסביבי, ולכן ספורט קבוצתי זה משהו מעולה. דרך אגב, לילדים, מדברים הרבה על ילדים, איך לפתח להם את היכולות הקוגניטיביות הגבוהות, אז ספורט קבוצתי זאת אחת הדרכים הטובות, כי שוב, זה נותן גם את המימד של הספורט, וגם את המימד של הכישורים החברתיים, שזה בכלל חשוב. ושואלים אותי מה לגבי עמידה על הראש. האמת שאני לא יודעת, לא יודעת אם יש מחקרים לגבי עמידה על הראש. אני יודעת שהרבה פעמים ביוגה עושים את זה. להזיק זה בטח לא יכול להזיק, אלא אם כן אתה נופל על הראש אחר כך, אבל אני לא יודעת להגיד, יכול להיות שזה אפקטים, אני פשוט לא כך מכירה מחקרים על זה. ומישהו מציין בצדק, נכון, שיש עמותות, בהקשר למה שאמרתי קודם, על איך עושים ספורט אם יש לך איזושהי מוגבלות, אז יש באמת בארץ הרבה עמותות לספורט אתגרי לבעלי מוגבלויות, מרכזים של אקים, בית הלוחם, אפשר להיכנס לאינטרנט ולחפש ולמצוא. ושואלים אותי, האם מדיטציה היא חלופה לאימון בנושא גמישות המוח? אז תראו, מדיטציה היא גם כן כלי מצוין לפלסטיות מוחית, אבל זה לא צריך להיות במקום, זה צריך להיות גם וגם. כי מדיטציה יש לה המון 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 יתרונות, אבל גם האלמנט של התנועה וגם האלמנט האירובי הוא חשוב. ולכן אני אומר כאילו, שוב פעם, אנחנו עמוסים ואי אפשר לעשות הכל, אבל אם אפשר לא לבחור לשלב את שני הדברים ביחד, אז עדיף. ויש המון המון סוגים של מדיטציה שאפשר לעשות אותם בתנועה. אמרתי קודם, גם יוגה וטאי צ'י וכולי זה סוג של מדיטציה, מיינדפולנס זה משהו שבהחלט אפשר לעשות אותו תוך כדי תנועה, כן, מיינדפולנס בהליכה וכולי, רק שוב פעם, לא לשכוח שצריך להיות שם איזשהו רכיב אירובי ולקבל את האפקט. אוקיי, אז זהו, אנחנו הגענו לסוף, אני רק שואלים אותי איפה אפשר יהיה למצוא את ההקלטה, אז אני מעלה את ההקלטה לשלושה מקומות, המקום הראשון, זה לפייסבוק שלנו, אז אם אתם רוצים למצוא את זה בפייסבוק, שתחפשו בפייסבוק, מרכז סגול למוח ותודעה, זה בטח יהיה שם מחר או מחרתיים, בסדר, זה לוקח לי איזה יום יומיים, אבל זה יעלה לשם בימים הקרובים. אני מעלה את זה לערוץ היוטיוב שלנו, אז גם שם פשוט תיכנסו ליוטיוב ותחפשו מרכז סגול למוח ותודעה, ותמצאו את זה שם, וזה גם עולה לאתר שלנו, שיש לכם לינק פה למטה, שזה www.sagolcenter.org.il, אז גם לשם זה יגיע, אבל הכי קל אני חושבת בפייסבוק או ביוטיוב תוך כמה ימים. וזהו, אז כמו שאמרתי, אני מקווה ככה שההרצאה הזאת קצת נתן לכם באמת המוטיבציה להתחיל או להמשיך בפעילות גופנית. אני מאוד שמחתי להיפגש איתכם בשבועות הקרובים שעברו, ואני מאוד מאוד מקווה שאני גם אראה אתכם בעתיד אירועים השונים שאנחנו עושים לקהל הרחב, ותמשיכו לשמור על עצמכם, ותזכרו שלטפח את המוח והתודעה, זה לא רק בזמן משבר, לא רק שיש וירוס עולמי, אלא זה עבודה יומיומית. כל היום, כל היום, כל היום, צריך לעשות את זה, כדי לחיות ברווחה נפשית. זהו, אני אעצור את ההקלטה.